הלכת באמצע, לפני שהספקת לאכול את עוגת התפוזים שהכנתי שאתה הכי אוהב. כן, נכון. אני רציתי לגור בבית לבד, אבל דוד נועם ודודה גילי צחקו עליי, ואבא ואמא אמרו שאני קטן מדי. אתה יודע מה זה מזכיר לי? מה? יש סיפור, הבית של יעלי. אתה מכיר? אתה רוצה שאני אקריא לך אותו? כן. אני אביא. הנה, הספר, הבית של יעל. אתה רואה? כן. הבית של יעל. יום אחד נכנסה יעל לסל הגדול של אמא. יעל אמרה, הסל הזה יהיה הבית שלי. בית יפה, גגו עגול, הבית צבעוני, ירוק, אפור, כחול. הבית נחמד, אך הוא צר. אין בו מקום לשום דבר. איך תשב יעל? איך תקום? איך? יעל ניסתה, הבית התהפך, נפל לגג והתגלגל, ראש עם רגל התבלבל, הכל סביב, הסתחרר, צריך לחפש בית אחר. יום אחד זחלה יעל מתחת השולחן הגדול. הסתכלה למעלה, מעל ראשה הגג. הסתכלה לצדדים, מפה גדולה סגרה סביב. שמחה יעל. אמא לא ידעה שליעל יש בית מתחת לשולחן. אמא קיפלה את המפה. 1 ו2, אין בית. נשאר שולחן עם 4 רגליים. יעל רצתה בית, בית שיהיה רק שלה. יעל יצאה לחצר והלכה לחפש בית אחר. תהילה על השביל, תהילה בגינה, הסתכלה סביב, בדקה כל פינה. ולפתע, מה היא ראתה? על הדשא, בין שני שיחים, בצל, עמד ארגז. הארגז היה גדול. יעל שמחה. הארגז הזה כמו בית קטן. הארגז הזה יהיה הבית שלי. יעל דפקה על הארגז. טוק טוק טוק. מי פה גר? סוס? כלב? חתול? אין קול ואין עונה. עוד פעם דפקה על הארגז. שקט בארגז, שקט, דממה. יעל הרימה את המכסה והציצה לתוך הארגז. הארגז היה ריק. יעל נכנסה לתוך הארגז, סגרה את המכסה מעליה וישבה בבית הקטן שלה. היה שקט בפנים, היה שקט בחוץ. יעל ישבה והקשיבה לשקט. ציפור צייצה על ענף, ציפור השיקה כנף אל כנף. מלמל אי שם תינוק. ניגון של רדיו נשמע מרחוק, ושוב שקט. ופתאום, מה זה נוסע ורועש? מה משקשק, גונח וגועש? רעש גש, מה זה מטרטר? מה זה חורק? חורק ועוצר. יעל הרימה את המכסה של הארגז, מה היא ראתה? טנדר. יעל סגרה את המכסה וישבה בשקט. ואז, 2 בחורים קפצו מהטנדר, הרימו את הארגז והמיסו אותו על הטנדר. יעל ישבה בתוך הארגז. הטנדר נוסע, הטנדר רועש, הטנדר משקשק, גונח וגועש. למה הבחורים לקחים אותה? הם כנראה לא ידעו שהיא בתוך הארגז. בטח אמא שלנו רק דואגת לה. חכה, עוד לא קראנו את כל הסיפור. אתה רוצה שאני אמשיך? כן. טוב. יעל צעקה. חכה! לאן אתה נוסע? לאן אתה לוקח אותי? לאן אתה לוקח את הבית שלי? הבחורים לא שמעו את קולה של יעל. הבחורים נסעו עד סוף השדרה,
עד מחסן הארגזים. רעש, געש וטרטור, בלם חרק, קפץ בחור. הורידו מהטנדר את כל הארגזים. הורידו גם את הארגז של יעל. הארגז היה על האדמה. בתוך הארגז ישבה יעל. הטנדר נסע. היה שקט בפנים. היה שקט בחוץ, ללא מנגינה וללא ציוץ. ואז נשמע קול קורא. יעל! יעל! יעל פתחה את הארגז. יעל צעקה. אבא, אני כאן! יעל, איפה היית? אבא, הייתי על הטנדר, הורידו אותי מהטנדר. הייתי למעלה, עכשיו אני למטה, בתוך הארגז, בבית שלי. אבא לא הבין דבר. למעלה? למטה? בתוך הארגז? מה את מקשקשת, יעל? אבא, זה באמת. מצאתי לי בית. בדשא, בין שתי שיחים, בצל. הארגז הזה יהיה הבית שלי, רק שלי. טוב, אבא? שוב הגיע הטנדר, ואיתו הגיעו גם שני הבחורים. יעל ביקשה. תנו לי את הארגז הזה בבקשה. הארגז הזה יהיה לי בית, עם גג. בואו לבקר לי בשבת ובחג. יעל קיבלה את הארגז במתנה. העבירו את הארגז מהמחסן אל הדשא. הארגז היה על הדשא בין שני שיחים בצל. ליעל היה בית. טוק טוק טוק, מי פה גר? סוס, בעורבה, כלב, במלונה, חתול, על גגות מטייל, בר. בחור מסתתר. זה הבית שלי. הבית של יעל. מה דעתך על הסיפור, אבי? נהדר. סוף טוב? כן. אז אתה עדיין רוצה בית משלך? את יודעת מה, סבתא? מה, יואבי? אני כבר לא רוצה בית משלי יותר. אני רוצה לחכות שאני אהיה יותר גדול. באמת, יואבי? למה? כי אני לא רוצה שיעלו אותי למשאית או לטרקטור ושיקחו אותי למקום שאני לא מכיר. צודק. טוב. לילה טוב, יואבי. לילה טוב, סבתא.